Israeli scientists have developed a cleaner and cheaper kind of petrol comprised of water and a secret ingredient that guarantees to keep our roads pollution-free and is a lot less costly than the price of gas and oil. זה סוואנה. בסוואנה מורכב טנק נוסף. בטנק הזה זה מים עם מתנול, שהוא בונה את המימן. זה הכל המערכת, זה המסנן, שם המשאבה, שנתן לחץ לריאקטור. זה המחשב, מורכב פה, ובזמן הוא אוטומטי, הוא יודע הכל, מתי הוא מגיע לחום מה שהוא צריך, הוא נפתח ונתן את כל המימן מה שהוא צריך, לפי הצורך. זה בונה את המימן. פה 60% מים, 38% מתנול ו2% חומצות. Hydrogen is known for its ability to speed up the combustion velocity of an engine, explains Professor Eran Shur of the Department of Mechanical Engineering at Ben-Gurion University. The result, says Shur, is lower fuel consumption and a reduction in pollution. They use alcoholic fuel beside a regular fuel, more or less regular fuel, while the alcoholic fuel is broken down into hydrogen by using the heat released by the exhaust gas. So they use part of the exhaust gas to produce another fuel, maybe more energetic fuel, that hydrogen, and when they introduce the hydrogen into the regular fuel, then the combustion becomes much more efficient, much more faster and less pollutant. קודם כל, איכות הסביבה. הוא מגיע עד ניקוי גזים מ-80 עד 90%. זה אומר ששריפה מלאה. שנית, יותר כוח עד 40%. שלישית, הוא יכול לעבוד עם כל דלק. כל גז. זהו, נייר לבן, הוא לא נותן כלום, יותר נקי ממנו. As fuel prices in the world escalate, this latest invention not only offers Israelis the option of cheaper gas prices, but is also friendlier to the environment and will allow Israel to remain independent from soaring fuel prices. אז הסיפור הוא כזה, ממש עוד כמה ימים יעלו מחירי הדלק בשיעור חד, זו צרה צרורה, אבל שימו לב אולי לישוע, יש אתר חדשות אלטרנטיבי בשם אמת אחרת, ושם עלתה כתבת תחקיר מאוד מעניינת שמתארת איך אנשים במדינת ישראל מתקינים מתקנים שמאפשרים לרכב שלהם לנוע על מים. זה נשמע מופרך לחלוטין, אבל עוד מעט תראו שלא בהכרח. בואו נראה קטע קצר מהכתבה. באוטו הזה בעצם מותקן מכשיר לחיסכון בדלק שמבוסס על טכנולוגיה של הפקת מימן ממים. מגיעים בעצם עד לחיסכון של משהו כמו 40% פר תדלוק. זה המערכת שהגיעה לי מחול שהזמנתי באינטרנט. כאן רואים בעצם את המכשיר שבו אני קובע כמה מימן אני רוצה שהמערכת תייצר. כאן יש לי שוב עוד קופסה, שזה בעצם מפסק ידני של און-אוף. המערכת מגיעה עם פיוזים, עם מפסק, עם קצת כבלים לחבר את כל החשמל, משהו שאפשר לעשות לבד בבית, אבל אני אישית לא ממליץ, אלא אם כן יש ידע טכני וקראתם על זה מספיק ואתם יודעים מה אתם עושים. מעניין, ניב דור כהן מפרויקט אמת אחרת, שלום לך. שלום. אז קודם כל שמסתכלים על התמונות האלה אומרים, נשמע ככה מאוד פשוט, אז למה לא לכולם ולמה לא בשימוש מסחרי? טוב, אתה יודע, תמיד התשובה היא follow the money, ככה אומרים. יש תאגידים מאוד חזקים, תאגידי הנפט, מזקקות וגם הממשלות שמרוויחות הון תועפות. בישראל מדובר כ10 מיליארד שקל בשנה ממיסים על דלק, ויש פה אינטרסים שהציבור הזה, הציבור הישראלי ובעולם בעצם לא יקבל את המערכת הזאת לשימוש אישי ופשוט.
ולכן מה שקורה זה בעצם מתקינים את הדברים האלה, את המערכת הזאת מתחת לשולחן, בצורה של התקנה שהיא לא ברור אם היא חוקית או לא חוקית, זה ככה נופל בין הכיסאות. אפשר לקנות אותה באינטרנט? אפשר לקנות את המערכות, בוא נגיד ככה, אפשר לקנות חלק מהמערכות באינטרנט, אבל אנחנו ממליצים לבדוק טוב טוב מה קונים, כי יש מערכות שעובדות ויש מערכות שלא עובדות. המערכת שאנחנו צילמנו, הבחור שהתקין את זה בארץ, התקין מערכת הרבה יותר מתקדמת מזו, במוסך, מערכת שיש בה מפסקי בטיחות שאתה לא תמצא באינטרנט וכו' וכו', אבל גם מהאינטרנט אפשר להזמין מערכות כאלה שיעבדו ויחסכו לך דלק. כמה זה עולה אגב? בארץ מדובר, ההתקנה שצילמנו בעצם מדובר בכ-7,000 שקל. התקנה כזאת, אתה יכול להחזיר את זה, תלוי כמה אתה נוסע, קילומטרים בשנה, ואתה יכול להחזיר את זה תוך כמה חודשים, 8-10 חודשים בערך, אתה מחזיר את ההשקעה הזאת ואז מתחיל בעצם לחסוך. יש לך מושג כמה אנשים משתמשים בזה בארץ? לפי המידע שיש לנו, מדובר בכ-1,000 אנשים שהתקינו מערכות כאלה, דומות בעצמם או דרך מוסכים, אבל עד היום לא שמענו על אף אחד שהתקין את זה ויצא עם זה החוצה, כמו שאנחנו בעצם עשינו בפרויקט. טוב, יש בעיה אחת בתיאוריה שלך, בגלל שכרגע שיטות המיסוי ברחבי העולם הן בעצם מעודדות חברות להפחית בצריכת הדלק מטעמי מיסוי. זה קצת, אתה יודע, זה חור קטן כזה בתיאוריה ש... אני לא חושב שזה חור קטן בתיאוריה, אתה תחשוב בעצמך, מבחינה הגיונית, אנחנו ב100 שנה התקדמנו מבחינה טכנולוגית בצורה מדהימה. המחשבים היום הם מחשבים מטורפים, פעם היה מחשב בגודל של חדר, היום מחשב קטנצ'יק, ומנוע בעירה הפנימית של המכוניות בעצם לא השתנה כמעט בכלל ב100 שנה. יש כאן בעיניי היגיון פשוט שמראה לנו שיש כאן אנשים שפשוט לא מוכנים שטכנולוגיה תגיע למצב של חיסכון אמיתי, זה הכל לדעתי על פני השטח. אוקיי, ניב דור כהן, בכל אופן זה מעניין, תודה רבה לך. תודה לכם. I'm Jackie Bales. Imagine the impact on the U.S. economy if we reduced the fuel use of agriculture and over-the-road trucks by an immediate 30% and reduced pollution from these same units by as much as 50%. It's not a far-fetched concept. The technology's here and is available now. Mel Robinson, Chief Financial Officer for Highline Technical Innovations, joins us to discuss this further. Welcome, Mel. Happy to be here. Mel, how can the reduction of fuel usage impact our economy? I imagine the impact could be huge. Well, fuel is perhaps the largest expenditure in transportation and agriculture other than personnel. Anytime you reduce those costs trickle down to the consumer at the ground level. Sure. So the trickle-down effect would come to you, your family, me, and my family, even at the grocery store. So tell us who Highline Technical Innovations is and how you're addressing the need for alternative solutions. Highline Technical is a green-committed company that's been working on a hydrogen supplemental fuel system for a little over 4 years. We've finally perfected that technology. We have test units in the agriculture community now, as well as in the transportation community. We've done impact studies as far as emissions and fuel consumption, and have finally documented and patented our process. So Mel, we are talking hydrogen here. Is the technology dangerous? This particular system, supplemental system, actually produces the hydrogen as the engine uses it. So there's no hydrogen stored on board any vehicle. Totally safe. So how much water is needed then to create the hydrogen? Well, 1 gallon of water will produce about 1,800 gallons of hydrogen. 1 gallon of water. That's all you need. That's it. And remember that when you burn water, which that's what we're going to do, you create water vapor, so there's no emissions created with the supplemental fuel system whatsoever. Very interesting. Now, how hard is this unit to service? Is it easy to maintain? The unit as it comes will be service-free between 400 and 600 hours. At that point in time, you're going to have to invest in a gallon of distilled water and simply refill the fluid levels in the generators with distilled water. Explain to me how this works. Let's go into the details, because this is sounding too good to be true. Well, that's the problem with it. It does sound too good to be true. It works on the principle of, everybody's familiar with a vaporizer, which is an electrolysis process. It works just like a vaporizer, except much lower amperage. We're talking about nothing over 4 amps. Less power from your tractor trailer or tractor than it would take to run your radio. How does it actually work? We separate the water by its polarity with anode and cathode, positive and negative poles, which we produce a gas. The gas is oxygen and hydrogen, and that gas is then managed and put into the mass air system
or the turbo of an internal combustion engine and is burned as a supplemental fuel. And that helps then reduce the use of the regular fuel. Exactly. Do you notice a reduction in power of the engine when you add this? We've dynoed units, and the dyno will reflect about a 15% increase in the torque curve, about a 10% increase in horsepower at a much reduced RPM. Truly amazing. And as for the people who are testing it, you did mention you've had tests, great results. My last question is, what are they saying? For many transportation companies, because of the fuel cost, this is something that will keep them in business. Amazing. Mel, thank you for sharing this with us. This is an absolutely fascinating story, and I can't wait to follow your company and see where you go with this. We appreciate the opportunity to be here, and thank you. And thank you for watching. For 21st Century Business, I'm Jackie Bales.